בתוך המנוע מתבצעת בעירה, אוקיי? יש פיצוץ, בסדר? הפיצוץ הזה בעצם מזיז איזשהו מכלול בתוך המנוע וגורם לתנועה בגלגלים. כדי שיהיה פיצוץ, אולי מכירים משולש בעירה? שעבדו פעם בבית ספר? משולש בעירה, אוקיי? יש לנו מנוע דיזל, מה שבעצם מצית את התערובת של הדלק והאוויר זה הדחיסה של הבוכנה. אוקיי? ברגע שהבוכנה דוחסת, בדחיסה הטמפרטורה עולה בצורה דרסטית, כשהטמפרטורה עולה בסופו של דבר נוצר פיצוץ. אוקיי? הדלק נדלק עם האוויר כמובן, ונוצר פיצוץ. אוקיי? הרעיון של דלק וחמצן, אוקיי? לפני שנגיע לאיך המנוע פועל. חמצן, בלונדיניות, איפה הבלונדיניות שלי? בבית. אוקיי? בלונדיניות שמחמצנות את השיער. מה הן עושות? לוקחות מי חמצן, שמות על השיער, אוקיי? והחמצן פשוט אוכל את השיער. בסדר? חמצן יוצר חלודה. כשמגיעים לרמת הבעירה, אוקיי? זאת אומרת, כשיש פיצוץ, החמצן מעכל את כל מה שיש בדרך, הוא בעצם מעכל את הדלק, אוקיי? עכשיו, איך זה קורה? מולקולה של חמצן, יש לה שתי ידיים, אוקיי? יש פה אבות לבנות, כן? מגניב. כשהבת שלכם מגיעה לגיל שאפשר להתחיל, ובא חבר ומזמין אותה לסרט, אוקיי? השאיפה שלכם, שכשהם יגיעו לקולנוע, יהיה לו מספיק כסף לקנות גם פופקורן וגם קולה. למה? ביד אחת הוא יחזיק את הפופקורן, ביד שנייה הוא יחזיק את הקולה. לא תהיה לו יד לשים על הבת שלכם, אוקיי? אם יהיה לו כסף רק לפופקורן, יש לו יד אחת חופשית. אותו דבר גם החמצן. יש לו שתי ידיים, לא משנה מה קורה, הוא צריך לתפוס במשהו, אוקיי? אין דבר כזה שהחמצן, שהמולקולה הזאת לא תתפס במשהו. עכשיו, כשהיא באוויר החופשי, אם אנחנו שמים איזושהי פלדה שהיא יודעת להחליט, החמצן לאט לאט מעכל אותה. אם אנחנו נשרוף את הפלדה, זאת אומרת, נדליק אש, היא תחליק הרבה יותר מהר. החמצן בבעירה פועל הרבה יותר מהר. אם יש עודף חמצן ומעט דלק, החמצן בסופו של דבר יעכל את המנוע מבפנים, אוקיי? הוא יתחיל עם מה שיותר קל לו, שזה הבוכנות בדרך כלל, כי עם האלומיניום, ויעבור אחר כך לצילינדרים וכן הלאה, אוקיי? כשיש צלצולים במנוע למשל, זה יכול לקרות. כשיש עודף חמצן בבנזין, לא בדיזל, זה יכול לקרות, אוקיי? מנועים שעשירים בחמצן, אוקיי, יכולים להעלות הספקים. כי עוד פעם, חמצן צריך לתפוס במשהו, כשהוא נתפס הוא מתפוצץ, אוקיי? פעולה שלישית, עבודה. עבודה זה אומר בעירה, לצורך העניין במנוע בנזין, יש ניצוץ מהפלאג, מפוצץ את התערובת, אוקיי? התערובת הזו בעצם הפיצוץ רוצה לצאת החוצה. אין לו לאן לצאת, הוא מזיז בעצם את הבוכנה כלפי מטה, אוקיי? הבוכנה עכשיו יורדת, זה פעולה שלישית, זו עבודה, אוקיי? פעולה רביעית, הבוכנה עולה חזרה עוד פעם, אבל פולטת את גזי הפליטה החוצה, בסדר? 4 פעולות. צריך לקחת בחשבון שאם יש מנוע של 4 בוכנות, 4 צילינדרים, יש תמיד בוכנה אחת שמייצרת עבודה, ושאר הבוכנות מבזבזות לאנרגיה. זאת אומרת, בוכנה אחת בעצם קיבלה כרגע פיצוץ ויורדת למטה. חלק מהפיצוץ עובר לבוכנה אחת שיונקת, חלק מהפיצוץ עובר לבוכנה שנייה שדוחסת, וחלק אחר של הפיצוץ עובר לבוכנה שלישית שבעצם פולטת גזי הפליטה. אוקיי? ברור? מגניב. ככל שהמנוע יהיה יעיל יותר, אוקיי? אנחנו נקבל גלגל שיניים. בדרך מחוברת שרשרת. נכון? אם אנחנו ניקח את שני הגלגלים האלה, זה גלגלי שיניים לצורך העניין, ואנחנו נפרוס אותם. הגלגל הזה יהיה כזה, והגלגל הזה יהיה כזה. נכון? יותר ארוך. מה זה אומר? שבעצם, לצורך העניין, אם הגלגל הזה הוא חצי מזה בפוטר, על כל 2 סיבובים שנעשה פה, הגלגל יסתובב סיבוב אחד. נכון? יש הגל? מה זה אומר? אנחנו בעצם צריכים לסובב את הפדלים הרבה, כדי לקבל מעט סיבובים בגלגל של האופניים. אבל יותר קל לנו לסובב. ככל שאנחנו רוצים להגביר מהירות, אנחנו נגדיל את הגלגל הזה ונקטין את הגלגל הזה. אוקיי? במהירות הסופית, בהילוך האחרון, הגלגל הזה יהיה גדול וזה יהיה קטן. ואז על סיבוב אחד כזה, פה יהיו 2 סיבובים, ואז אנחנו מגיעים למהירות הרבה יותר גבוהה.
הבעיה במהירות גבוהה שאין כוח. בהילוך הכי גבוה באופניים אנחנו רואים את זה עייפות. אותו דבר גם הרכב. בכלי רכב ממוצע, אם יש 5 הילוכים, מתחילים בהילוך ראשון, עובר גלגל קטן לעומת גלגל גדול, האוטו עולה בטור, המנוע עולה בטורים מהר, ובעצם מוריד את הכוח לגלגלים, הרבה כוח, אבל מהירות נמוכה. עוברים להילוך שני, שלישי וכן הלאה, עד הילוך חמישי, שזה בדרך כלל הילוך שיעוט, כל אחד והגיר שלו, זה חסר משמעות כרגע איזה. זה הרעיון בגיר, אוקיי? בין תיבת הילוכים ידנית לאוטומטית, כולם מכירים את ההבדל. אנחנו לא נתעכב על תיבות הילוכים, כי זה פחות מעניין. טרנספר, תיבת העברה. כולם יודעים מה זה?